שלום כולם, היום אני מראה לכם צד אחר של הסלון, אני דווקא פה על הספה איתכם. היום, תחזית האסטרולוגית היומית, איתי עם בועז פייר, ל-5 באוקטובר 2016. פותחים את הבוקר עם ירח שחור, הוא צריך לעבור לקשת, אבל הוא עדיין מתעכב לו ככה במעלות האחרונות של הקרב, עד השעה 11:30, פחות או יותר בצהריים, כשהוא עובר לקשת. דווקא המעבר הזה בצהריים, ככה שעות 1-2 יכולות להיות יותר מתוחות, יש 150 מעלות לסרס, זמן שאנחנו יכולים להרגיש כאילו החיים באופן כללי קצת פחות תומכים בנו, קצת פחות מתמחים אותנו, וגם כמובן האנשים שמסביבנו אולי לא מעריכים אותנו מספיק, אבל כל זה ממש נרגע לקראת הערב ומתחלף בתחושה אופטימית, בתחושה נדיבה, בתחושה כיפית עם משושה ליופיטר. בואו לא נשאר ערים יותר מדי מאוחר הלילה, כי אז השמיים נהיים רגישים שוב, אבל בסך הכל ערב שיכול להיות מאוד נעים. שני אספקטים נוספים שקורים עכשיו בשמיים, אחד, השמש נמצאת במרובה לפלוטו, חלקכם כבר יודעים, כל פעם שיש היבט קרדינלי אל פלוטו, זה מגביר את הדרמה, זה מגביר את התסיסה של הצ'קות התחתונות שלנו, את כל הלבה הרגשית הזאת שעוברת מתחת לפני השטח, יכולה להתפרץ אם לא נשים לב בחיים שלנו, ולכן אנחנו צריכים להיות יותר מודעים רגשית לכל מה שמתרחש שם מתחת לפני השטח, ולדעת לנקז את זה החוצה לפני שזה הופך להיות מוגלתי, אם נשים את זה באלגוריות מעניינות. דבר נוסף, עדיין ונוס במשושה לפלוטו, זמן של אינטנסיביות במערכות יחסים, זמן שבו אנחנו מבקשים יותר ורוצים יותר, זמן שאנחנו צריכים להביא מחדש למשהו אותנטי במערכות היחסים שלנו. האם אנחנו יכולים לעשות את זה בצורה טובה והרמונית? עדיף שכך. אז שימשיך לנו שבוע מצוין. תודה שהקשבתם, כאן בועז פיילר. להתראות.